תודה. יופי. אוקיי, אז האם אתם קיבלתם כבר את החוברת של הדיאלוג המתמיד? תענו לי בבקשה. יש לך החוברת של הדיאלוג המתמיד נמצאת מולכם או עדיין לא? עדיין לא. אוקיי. אז אוקיי. אני אגיד מה יש בחוברת הזאת, וכשתקבלו אותה אתם תבינו הרבה יותר טוב למה אני מתכוונת. אז חלק מהדיאלוג המתמיד שאני מדברת אליו הוא משוב. רק שנייה, איפה ירדה המצגת? אני אחפש לך. תודה. הלאה. עוד פעם זה ירד. זה קופץ לשם משום מה. עוד מהסבלנות, הכל יסתדר. אוקיי. אחורה. את רואה? אני יכולה לדפדף לבד, אני יכולה. כן. אוקיי. אבל אני אדפדף אחורה. אוקיי. אוקיי. אז אם כך אנחנו מדברים על הדיאלוג המתמיד, ובחוברת שתגיע לידיכם יש 10 הצעות איך תלמיד, איך מורה יכול להגיע לתלמיד, אפילו יותר מ-10 הצעות, למשוב, על מנת שמורה יכיר את התלמיד. אבל ראשית, בדיאלוג עצמו אנחנו מדברים על דרך של שיחה של תלמיד עם מורה, וזה הדבר הבסיסי שאנחנו צריכים לעשות אותו קודם לכל כדי להכיר את התלמיד. אז מה רצוי שנעשה בדיאלוג אפקטיבי? קודם כל, אנחנו נקבע זמן ומקום שבו יתנהל הדיאלוג. מאוד מאוד חשוב שאופי המפגש יישא אופי ואווירה אינטימית, שתיווצר קרבה, קשר עין בין מורה לבין תלמיד, לא דיבור במסדרון, לא דיבור בעמידה, אלא ישיבה, בזווית שמורה ותלמיד רואים זה את זה. ומומלץ מאוד להקדיש זמן ליצירת הקרבה הזאת, כדי שתלמיד ידע במפורש שהמורה נמצא בשבילו ורק למענו. עכשיו, אנחנו יכולים לשאול את התלמיד שאלות מסוימות על מנת להכיר אותו, בתנאי שהשאלות יהיו משהו כמו הזמנה לשיחה פתוחה ולא שאלות סגורות. שאלות סגורות שתלמיד עונה בכן ולא, הן שאלות שלא מאפשרות לתלמיד להיפתח ולדבר על עצמו. ולעומת זאת, שאלות פתוחות יוצרות איזושהי אווירה של פתיחות. כן, למשל, מה שלומך? יש להתייחס לשינויים, אם הוספת עגיל, מה ההורים שלך אומרים על זה, מחמאות לגביו, לבקש ממנו לספר דבר אישי על עצמו. אבל שוב אני חוזרת ואומרת, לא שאלות סגורות כמו אתה תלמיד טוב, בטח שתלמיד יענה בכן או בלא, אוקיי? שאלות שיאפשרו לתלמיד להיפתח ולדבר קצת על עצמו, כמו למשל איך אתה מרגיש בבית ספר מבחינה לימודית וחברתית, מהם המקצועות האהובים עליך בבית הספר, אחר כך אתם יכולים לפנות לשאלות שבהם אפשר להעלות קשיים, למשל, אם אתה יכול לספר לי קצת יותר על הקשיים שלך במקצוע, או איך הרגשת עם הכישלון, איך זה משפיע עליך, מה עשית כדי לשפר את המצב, מהי הבעיה האמיתית מבחינתך, ועוד ועוד. כל השאלות שאני עוברת לכם, כל ההצעות הללו, וברור שאתם יצירתיים, יכולים לפתח עוד ועוד שאלות מן הסוג הזה. השאלות הללו כתובות בחוברת, זאת אומרת, כל מה שאני מדברת על כך כתוב בחוברת הדיאלוג המתמיד, אוקיי?
יש כאן הצעות שבעצם יכולות להפות ולתת לכם פלטפורמה לשאלות משל עצמכם. בסוף השיחה אתם מסכמים את השיחה במשותף ומתכננים את ההמשך. אני שוב חוזרת ואומרת, מדובר כאן בקבוצות קטנות, לכן הדבר הזה אפשרי. הוא לא אפשרי בכיתה גדולה. זה אני כבר עונה לאותם מורים שאומרים, מה, אני אדבר עם כל אחד ואחד, איך נספיק? ברור שלא צריך כל יום, כל פעם, כל הזמן, אבל כשיחת פתיחה, כשיחת היכרות, זה יותר מאשר מומלץ, אלא מתבקש. אוקיי? בסיכום אנחנו יכולים לשאול אותם, איך אתה מרגיש בעקבות השיחה, או מה אתה מציע לעשות בעתיד, מה אתה לוקח מהשיחה שלנו, אילו אפשרויות שיש לפנינו, איך אני יכול לעזור לך. בקיצור, לסכן עם מילות עידוד ותקווה. ולסיכום החלק הזה אני רק אגיד שרבים מאיתנו, כולל אני דרך אגב, נוטים למונולוגים או להטפות מוסר, ובזה אנחנו צריכים להימנע על פי השיטה של הדיאלוג המתמיד, כן, לא להטיף מוסר כמו למה לא הכנת שיעורי בית, תכין שיעורי בית, זה טוב, זה יעזור. להימנע מהשאלה למה, כן, למה איחרת, למה פה, למה שם. גם להימנע בשאלות דיכוטומיות כמו אם זה מרגיז אותך או משמח אותך, אלא לשאול שאלות שיובילו את התלמיד לשוחח איתך על הבעיות, על הקשיים, על הבנת הנושא הנלמד וכו' וכו'. אנחנו צריכים להשתדל להיות מאוד אמפתיים לתלמיד, ולא, כמו שאמרתי קודם, לא להגיד לו לא או כן, אלא יותר אם תלמיד נגיד מאחר, אז, או אם תלמיד מפטפט, אז אני יכולה להגיד לו, אני בטוחה שאתה לא מתכוון להפריע, לא לקבוצה ובטח לא לעצמך, אבל תשתדל, זה קצת מפריע לי לנהל את השיעור, כלומר אני אטיל את זה על עצמי, איחרת, חבל לי שאתה מפסיד וכו' וכו'. בקיצור, בלי להאשים, בלי לשפוט, זה משחרר יותר את האווירה, בסדר? למשל, מאכזב אותי כשאתה לא מגיע בזמן לשיעור, הדבר מונע ממני להתחיל את השיעור עם כל הקבוצה משום שאני מחכה לך וכו' וכו'. להעביר את הכדור לאחריות התלמיד זה יעזור, אוקיי? אז עכשיו, לאחר ששוחחנו עם התלמיד והכרנו אותו קצת, אנחנו צריכים לעזור לזהות את הקשיים שלו. ביומן התלמיד שאתם תקבלו בנוסף לחוברת עצמה של שלכם, יש שם כמה דברים. אחד מן הדברים זה משוב של תלמיד אחרי כל שיעור ושיעור כמספר השיעורים. המשובים הם מעמוד 12 עד 23. שואלים אותם שאלה אחת מבין השאלות שעוד מעט נראה. השאלות לגבי התוכן של של השיעור, אתם שואלים. למשל, האם הנושא חדש מוכר לך, מובן לך, והתלמיד צריך לדווח באיזה נושאים מנושאי השיעור הוא הבין, האם הוא זקוק לעזרה נוספת, הוא כותב בדיוק מהי העזרה, ויחד אנחנו מתכננים איתו את השיעור הבא. אוקיי? כל נושא ונושא של שיעור, ביומן התלמיד צריך לדווח, ומה הוא למד מהשיעור, מה הוא עדיין לא למד, מה הוא מבקש מהמורה עזרה. עכשיו היומנים הללו צריכים להיות אצלכם, שמן הסתם תלמידים שוכחים להביא את היומנים, ואם אתם היומנים נמצאים אצלכם, הרבה יותר קל לכם לעקוב, לתכנן את השיעור הבא וכו'. בסדר? אז דיברנו על כך שעוד פעם המצגת נפלה. קסניה? קסניה? כן, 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 אני שומעת אותך. המצגת שוב נפלה. לא נורא, אנחנו נסתדר. את רואה מה שעכשיו אני מעבירה? עכשיו אני לא רואה כלום. איפה היינו? באיזה שקופית?
יומן אישי או של לפני זה? יומן אישי, יופי. זהו, זה ביומן האישי, בסדר גמור. פה אז אם אתם רואים, היומן האישי נמסר לתלמיד בסוף המפגש, הוא מדווח על נושא השיעור שהוא למד, מה הוא הבין, מה הוא לא הבין, מה הוא רוצה שאמרו יעזור לו בשיעור הבא ואיך. אוקיי? לאחר מכן, ביומן האישי, פעם אחת בלבד, וזה במפגש הראשון, אתם צריכים לקבוע עם התלמיד יעד אישי, אחר כך באמצע לימודים שוב עוד פעם יעד, ובסוף התוכנית יעד. אנחנו מצאנו שהחלטה על יעד בעצם מחזקת את המסוגלות של התלמיד, את האוטונומיה של התלמיד ואת היכולת שלו בעצם לבחור את הדרך בה הוא יתקדם. זה ברור לנו שהרבה פעמים כשתלמידים חסרי ביטחון מציבים לעצמם יעד, אותם תלמידים או שאין להם בקרה, אין להם עדיין מודעות, ואו ייתכן שהם קצת חסרי ביטחון, שתי הקצוות הללו של התלמידים או שיבחרו לעצמם יעד נמוך מאוד או יעד גבוה מאוד, ולכן זה התפקיד שלנו לעזור להם להגיע לאיזשהו יעד ריאלי. וגם לנו מבוגרים לא יזיק מדי פעם לקבוע לעצמנו יעדים, זה בהחלט עוזר לנו לטפס הלאה במדרגות, ולקחת את האחריות על עצמנו, להגביר את המוטיבציה, ובאמת לדבר הזה, בניגוד לנו המבוגרים, שלא תמיד אנחנו זקוקים לפרטנר, התלמידים חייבים הדרכה בקביעת היעד, בכל זאת לנו יש פרספקטיבה. הנה כאן זוהי הדוגמה מה שיש ביומן התלמיד, קובעים שלוש פעמים יעדים בתחילת התגבור, באמצע התקופה ומועד נוסף שאתם תקבעו לקראת המבחן. עכשיו ביעד אנחנו קובעים, התלמיד קובע ציון תחזית, כמובן בשיתוף עם המורה, אחר כך הוא כותב זאת בזכות או משום שהוא יחליט למה היעד הנדון הוחלט, וכמובן על מנת לקבוע יעדים אנחנו צריכים יחד עם התלמיד להחליט איזה פעולות הוא יבצע כדי להתקדם אל היעד שהוא קבע לעצמו. קסניה, עוד פעם המצגת נפלה. אוקיי? אז עכשיו אמרנו, בסדר קסניה, אז עכשיו אמרנו שבעצם אחד מעמודי התווך של הדיאלוג המתמיד זה מוטיבציה ואחריות אישית ללמידה. במובן הזה שאני מעביר את האחריות לתלמיד תוך כדי זה שאני מלווה אותו ומעודד אותו. אוקיי? אז התוכנית עצמה היא משולבת, א', הגברת המוטיבציה, וב', בדיסציפלינה עצמה, פיתוח מסוגלות אישית, פיתוח תחושה של שייכות, פיתוח תחושה של אוטונומיה. אוקיי? עכשיו, הפעילות השנייה שאנחנו נעשה עם התלמידים היא פעילות של זיהוי סגנונות למידה. בחוברת שתקבלו זה עמודים 25, כאשר התוצאות הן בעמוד 28, וגם גם לתלמיד עצמו יש את המבחן הזה של זיהוי סגנונות למידה ביומן האישי שלו בין עמודים 3 עד 6. חבל שאנחנו כרגע לא יכולים לעשות את התרגיל הזה מהו סגנון הלמידה האישי שלי, אבל אני רק אגיד לכם שכשתגיע חוברת תעשו את זה לעצמכם, זה מאוד מאוד מעניין, משום שהרבה פעמים אנחנו מגלים שבעצם סגנון הלמידה הכי יעיל שלנו הוא יכול להיות שמיעתי או חזותי או תנועתי, ומתוקף זה שאנחנו נגלה שתלמידים שונים יש להם סגנונות לימוד שונים, אנחנו נהיה חייבים כמובן להתאים את ההוראה לסגנונות הלמידה. ברור שגם זה נכון לכיתה הגדולה,
אם אני מורה שבאופן אישי אני מאוד מאוד חזותי, אז אני אשתמש בטבלאות ובתרשימים ובדברים שכאלה, תרשימי זרימה, אבל יש תלמידים שמקבלים כאבי ראש מטבלאות ותרשימי זרימה, או לפחות לא מבינים. לכן אני כמורה, גם בכיתה ובטח בקבוצה הקטנה, אתכנן ללמד את אותו חומר, להתאים את עצמי לסגנונות למידה שונים. התלמיד התנועתי יעזור לו מאוד, יעזור לו מאוד למשל למרקר דברים, להעביר קו ממקום למקום, מסגרות. תלמיד תנועתי יאהב מאוד לתרגל עם חבר. לעומת זאת, התלמיד השמיעתי יהיה לו קל הרבה יותר אם המורה יקרא בקול ובצורה ברורה את החומר ויעשה חזרות רבות, שהתלמיד קולט את זה מבחינה שמיעתית. ואילו התלמיד החזותי יקל עליו מאוד כשהחומר יוצג על הלוח שוב ושוב או על קירות הכיתה, מה שאנחנו אומרים נראות, כן, שהלימודים הם רק לא רק נשמעים אלא גם נראים, נראות, קריאה של, סליחה, קריאה קולית של המורה וכו' וכו'. יש המון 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 דרכים, אם זה לתנועתי, לשמיעתי או לחזותי, כיד הדמיון הטובה לכם. בחוברת עצמה אתם תראו שיש הרבה מאוד הצעות איך להתאים לסגנונות למידה. אוקיי? קסניה? חווה, את שמעת? כן. כן. חווה, תזהרי, כן. תקפידי ללחוץ, כשאת מביאה אוקיי, את המשקופיות, ללחוץ רק לפנימיים, הבנתי. ולא ללחוץ על הזה עם הקו. ולא ללחוץ על מה? על אוקיי, תודה. אוקיי, אנחנו, את יכולה לעלות לי את זה שוב? כן, איפה היינו? היינו, אני רוצה עכשיו להראות להם את איך זה נראה ביומן האישי, החזותי, השמיעתי והתנועתי, זה דף פור כזה. זה הבא? את רואה מה שיש עכשיו? הלאה, עוד, זהו. תחזרי אחורה שנייה. כן, אוקיי, אני אעצור כאן, בסדר? את יכולה לחזור עוד אחורה? לא, עוד אחורה? אוקיי. תעצרי, אחורה. שזנות למידה? אני יכולה לעשות את זה, את שואלת מה אני אעשה את זה? או יופי. כן, את יכולה, רק תזהרי לא ללחוץ. בסדר, תודה. אני אזהר, cross my heart. אז אוקיי, אתם רואים, אחרי שתלמיד זיהה את סגנון הלמידה ביומן האישי שלו, הוא יכול לסמן בוי מה יתאים לו, מה יתאים לו לעזור לו ללמוד, לזכור וכו', ואתם תעברו על זה ככה, תלמדו מי עומד מולכם. בסדר? עכשיו, זה נמצא בעמוד 10 למקצועות הומניסטיים, השאלות עצמן. עכשיו, בדיקת ההבנה של החומר, תלמיד, כל שיעור אתם חייבים לבחור אחת מן השאלות ביומן האישי, אוקיי? השאלות שביומן האישי נמצאות בהתחלה מעמוד 10 והלאה, תבחרו לעצמכם שאלה אחת, לפי ראות עיניכם, שתלמיד יענה עליה, בדיווח ביומן האישי על נושא השיעור, אוקיי? הנה למשל כאן, להסבר במילים שלך את הנושא שנלמד בשיעור, או מה אתה זוכר מהחומר שנלמד, או למה קשור הנושא שנלמד בשיעור, וכו' וכו' וכו'. הוא יצטרך למלא את זה בדיווח העצמי שלו בסוף כל שיעור. בסדר? הנה, האם אתה שולט היטב בחומר שנלמד? האם אתה זקוק לעזרה נוספת כגון תרגול? האם אתה מסוגל להתקדם בלימוד הנושא? ככה אני באמת בקשר רצוף עם התלמיד ועם יד על הדופק לראות מה הבעיה ומה במה הוא מתקשה. אוקיי? אם יש למישהו שאלות עד כאן אני אשמח לענות. כדי שישמעו אתכם צריך, אני מזכירה, ללחוץ על המקש של המיקרופון למטה.
נמשיך. עד כאן אנחנו דיברנו על השיטה עצמה בצורה יחסית קצרה. אם תרצו לשאול בהמשך אני אשמח לענות לכם. ועכשיו אנחנו נעבור לדיסציפלינה עצמה, להיסטוריה, אוקיי? שניונת, נעביר... אוקיי, אחת הבעיות שלנו בחלק א' וגם בחלק ב', זה ניתוח מקור היסטורי. במבחן בגרות בחלק א', אנחנו, התלמיד נדרש לענות על שאלה אחת של מקור היסטורי, ובחלק ב' הוא צריך לענות על שתי שאלות המתבססות על מקור היסטורי. כן, שתי שאלות לפחות. בחלק א', מתוך המקור ההיסטורי דורש מיומנות של המורה איך להוביל את התלמיד באמת לנתח. מה שאני מציעה לכם, אם אתם מורים צעירים ורק התחלתם את ההוראה, אני מציעה לקחת כבר מקורות שקיימים מבגרויות, ממבחני בגרות קודמים, משום שהמקורות הללו כשנכתבים על ידי מכון סולד ומשרד החינוך, עוברים עיבוד משמעותי, עוברים התאמה של השפה של המקור לשפה של ימינו, כדי שהתלמידים בעלי התשתית התרבותית הנוכחית יבינו את מה שכתוב. לכן מומלץ מאוד גם לקחת מקורות וגם להישען על דרך השאלות שמוצאות במבחני הבגרות, אוקיי? אז עכשיו, בניתוח מקור היסטורי יש לנו נדרשות כמה רמות הבנה. כמו שאומרים, יכולת קריאת השורות, זאת אומרת הבנה מילולית של הטקסט, במילים אחרות הבנת התוכן, מה כתוב בטקסט, מה כתוב במקור. ואם שמתם לב, בשנים האחרונות המקורות הם לא ארוכים, אם כי בסוגריים, מקור קצר יכול להיות מקור יותר קשה, כי יש פחות בשר להישען עליו. אז זה השלב הראשון, הבנת התוכן, בסדר? ידיעה מה שנקרא. השלב השני זה יכולת קריאה בין השורות, זאת אומרת שתלמיד יכול לפרש את כוונת הנאמר בטקסט, כמובן הוא לא יוכל לפרש את זה, הוא לא יוכל לדעת את זה, אם הוא לא קרא ולמד את החומר הרלוונטי הקשור בשאלה. אני מזכירה לכולנו, המקורות ההיסטוריים זה לא רק נשאר ברמה של הבנת הנקרא, אלא מדובר כאן בשאלות יישום. זאת אומרת, תלמיד צריך להתבסס על הבנה של חומר שהוא יודע זה מכבר, מול טקסט שמעולם הוא לא ראה קרוב לוודאי, וליישם את הידע שלו על טקסט חדש. מה שנקרא יישום. לכן, כאשר אתם תאמנו את התלמידים, אתם תהיו חייבים לתרגל אותם בכך שהשאלה היא לא רק מה כתוב שם, כן, אלא הרבה מעבר למה כתוב, אלא צריך לקשור את זה לעניין ההיסטורי. וכמובן, הדרגה הגבוהה ביותר זה יכולת קריאה מעל השורות, מה שאנחנו אומרים, הבנה ברמה של יישום הנאמר בטקסט. שלושה ממדי ההבנה נבחנים בניתוח מקור היסטורי. האחד, כמו שאמרתי, זה איתור מידע, כן? ידיעה, הבנת תוכן, או החזור מידע, זאת אומרת ארגונו מחדש. הרמה היותר גבוהה היא פרשנות והסק, מה הקורא מבין לגבי הנאמר בטקסט, והרמה השלישית היא הערכה וביקורת של הנאמר בטקסט, בהסתמך על ידע חוץ טקסטואלי. זה מה שאני דיברתי עליו קודם. הרבה פעמים מתוך ניסיון אני אומרת שתלמידים חושבים שאם הם יכתבו במילים שלהם מה כתוב במקור, בזה הם ענו לא. הם חייבים לקשור את זה לעניין ההיסטורי, אוקיי? אז כאן גם תזכירו להם, אם ילד רוצה סתם להעתיק מהקטע לא יעזור לו כלום, הוא לא יוכל לקבל על זה ציון. במקרה הטוב, אם הוא רוצה לצטט, הוא יכול לצטט, אבל להסביר את ההקשר בהתאם לשאלה. אוקיי, אני אתן כאן דוגמה. אני לקחתי את המקור הזה ממבחן בגרות בהיסטוריה. אז אחד הטיפים שאנחנו יכולים להגיד לתלמידים,
זה כאשר הם בוחרים במקור, הרי בחלק הראשון, בפרק הראשון בלאומיות יש שני מקורות היסטוריים, הם יכולים לבחור מקור אחד. בחלק ב' הם יבחרו שני מקורות מתוך ארבעה מקורות. בכל פרק יש מקור. בסדר? אז אחד הטיפים זה פשוט לקרוא את הכותרת, את הנושא, כי הרבה פעמים הם מפיקים מהר מידע מתוך הכותרת עצמה, הם יודעים האם למדתי את הנושא טוב יותר מהנושא האחר או לא. במקרה שלנו מדובר בגורמים לצמיחת התנועה הציונית. לפניך קטע ממאמר של ההיסטוריון שין אטינגר, קרא את הקטע וענה על השאלה שאחריו. התנועה הלאומית היהודית המאורגנת קמה מתוך אכזבה, מתוך הרגשת הזרות של היהודים בארצות ישיבתם, מתוך חוסר האמון שההשכלה או הקדמה מסוגלות לשנות את העוינות של האומות כלפי היהודים, ודווקא כמסקנה מכל אלה יש צורך בארץ משלנו, מקום שבו יהיו היהודים רוב ויקבעו את סדרי המדינה. רק מתוך חוסר אמון באפשרות של שינוי בחברה שחיו בה, היה אפשר לבנות תפיסה מהפכנית חדשה על פעילות לאומית יהודית עצמאית. מעובד על פי שין אטינגר, ייחודה של התנועה הציונית הלאומית היהודית וכו' וכו'. אם שמתם לב, כתוב כאן מעובד על פי. הקטע המקורי, אם תשימו לב בספר עצמו, הוא ארוך הרבה יותר, לקחו מפה ומשם ואיבדו את זה לקטע אחד. עכשיו השאלה, הסבר את הגורמים שהשפיעו להתעוררות התנועה הציונית על פי הקטע ועל פי מה שלמדת. זאת אומרת, כאן יש לתלמיד אפשרות לדעת שמקור היסטורי תמיד תמיד ישאלו אותו לא רק על פי הקטע, אלא גם על פי מה שהוא למד. ואם דרך אגב, לא כתוב הסבר על פי הקטע, אלא רק הסבר, הוא יכול להסביר גם לא על פי הקטע. אבל קרוב לוודאי שבדרך כלל שיש קטע הוא לא אילוסטרציה, הוא לא קישוט, אלא צריך לעבוד איתו. אוקיי? אז עכשיו תשובה על פי ראשי פרקים. קודם כל, האכזבה באמנסיפציה בעקבות גילוי האנטישמיות המודרנית. ההבנה של היהודים באירופה כי על אף השינוי במעמדם החוקי ועל אף רעיונות ההשכלה והקדמה, אי אפשר לבטל את צנעת היהודים, את צנעת החברה כלפיהם ותחייתם כזרים. אני אחזור רגע אחורנית אם תשימו לב. התנועה הלאומית היהודית המאורגנת קמה מתוך אכזבה, מתוך הרגשת הזרות של היהודים בארצות ישיבתם. אוקיי? מתוך חוסר האמון שההשכלה או קדמה מסוגלות לשנות את העוינות של האומות כלפי היהודים. אז זה כבר יש לנו תשובה, כן? מה זה אכזבה? תלמיד צריך להבין מה הם גורמי האנטישמיות שהאמנסיפציה הייתה גורם אחד משמעותי שלמרות האמנסיפציה, למרות השוויון כלפי החוק, למרות ההשכלה שהייתה נחלת קבוצה מסוימת, בכל זאת העוינות הייתה ונשארה ואולי אפילו התגברה. אז זאת אומרת, הוא צריך לתרגם נושא מסוים שכתוב בקטע לידע ההיסטורי שלו. עכשיו אפשר לקחת עוד נושאים מתוך הפרק, מתוך הקטע עצמו, אבל לטובת התלמידים שבאמת באים לקראתם, שואלים אותם גם על פי מה שלמדת, וכאן אפשר להוסיף כל גורם שאתם מלמדים לגבי התנועה הלאומית היהודית, גורמי מדוע היא נוצרה, כן? גם ההשפעה הרעיונית של תנועות לאומיות בשני היבטים, נכון? היבט אחד, היהודים אומרים וכי נופלים אנו מהם, אנחנו עם הרבה יותר עתיק מכל העמים, יש לנו היסטוריה, יש לנו תודעה לאומית שבעצם מחזיקה אותנו כל השנים, זה דבר אחד, השפעה מתנועות לאומיות אחרות היא ההיבט השלילי, הקנאות הלאומית של התנועות הלאומיות זרקה יהודים לחפש פתרון, ואחד הפתרונות שמצאו זה בתנועה הלאומית. או אני אחזור שוב לקטע עצמו, ותראו שכתוב כאן רק מתוך חוסר אמון באפשרות של שינוי בחברה שחיו בה, היה אפשר לבנות תפיסה מהפכנית חדשה של פעילות לאומית יהודית עצמאית. זה מצטרף לאכזבה. מהאמנסיפציה, האכזבה מההשכלה, האכזבה מהקדמה, כן, אבל יחד עם זאת אפשר כאן, תלמידים יכולים להוסיף עוד דברים על פי המקור,
מדובר כאן מצד אחד שוויון כלפי החוק, אבל מבחינה חברתית האנטישמיות רק מתגברת. אז זה לא רק אכזבה מהאמנציפציה, אלא גם אפשר להתייחס להיבט של האנטישמיות המודרנית שמתגברת בעידן החדש. אוקיי? זה בקשר למקורות היסטוריים, אני מקווה שהבהרתי את עצמי בסדר. עכשיו, לגבי פיצוח שאלות, זה דבר שהוא בנפשנו. הרבה פעמים תלמידים יודעים את החומר, אבל רק בגלל שהם לא יודעים לקרוא את השאלה כפי שצריך, הם מפספסים. לכן אנחנו נתייחס לעניין הזה, למה שנקרא פיצוח שאלות. צריך לתרגל עם התלמידים להגדיר לעצמם בכל שאלה מה יש בה, מה בדיוק שואלים. מה בדיוק שואלים? הבנת השאלה היא כבר חצי תשובה בכיס. לאחר מכן, כיוון שבדרך כלל בכל השאלות בהיסטוריה יש כמה מטלות ולא רק מטלה אחת, אז רצוי מאוד ומומלץ לתרגל עם התלמידים למספר את המטלות ולכתוב כל מטלה שבשאלה בלשונם על השאלה עצמה שהם מספרו. למשל, ציין, יש לי מטלה אחת, הצג, או ציין והסבר וכו' וכו'. וכמובן שלאחר שתלמיד עונה על השאלה, רצוי שההרגל הזה יהיה חלק ממנו, שהוא יחזור אחרי התשובה, הוא חוזר לשאלה ומסמן בוי האם הוא עונה על המטלה הזאת, על המטלה השנייה וכו' וכו'. יש לוודא שהתלמידים יכירו את מילות המטלה שמותאמות להיסטוריה, מה שנקרא ציין, הצג או תאר, שזה באותה רמה, הסבר, הדגם, השווה, ושתלמידים ידעו מה נדרש בכל אחת מהמטלות. אני אתן לכם לדוגמה, ציין זה כתיבה בכותרות, ממש, בראשי פרקים בלבד, בלי לפרט, בלי לתאר וללא הסבר. רק ציון, כותרת שיזכרו. הצג זה תאר, תלוי מה נושא השאלה, פעם זה יצג, פעם זה יתאר, אז זה תיאור של התופעה, או תיאור הפעולה, או הצגת האירוע, או תיאור התהליך שנדרש בשאלה, וזה גם כן ללא הסבר הסיבות להתהוות התהליך או להתהוות האירוע, אלא רק, כמו שאומרים, אנחנו מצלמים תמונת מצב. והחלק השלישי, הדרגה השלישית היא ההסבר, וכאן אנחנו צריכים להגיד לתלמידים לא להשאיר אבן על אבן, לפרש את העניין המבוקש, להגיד מה היו הסיבות, בעצם לענות על השאלה למה, מה היו הגורמים שהביאו לתהליך או לפעולה או לתוצאות וכו'. אוקיי? עכשיו, השוואה היא בדרך כלל, אין הרבה שאלות של השוואה בחלק א', אם כי אנחנו גם צריכים להיערך לזה, למשל השוואה בין שתי תנועות לאומיות, אוקיי? אז איך אנחנו משווים? אנחנו בוחרים בקריטריונים מסוימים להשוואה ובנושאים מסוימים. קסניה? כן, כן, כן. את יכולה בבקשה לפתוח את החוברת להראות להם בעמוד 43 השוואה בין תפיסי הגשמה שונים של תנועות לאומיות? דיאלוג אישי? בדיאלוג אישי, כן. אצלי זה מופיע בעמוד 43. רגע, שנייה. הנושא הוא השוואה בין דפוסי הגשמה שונים של תנועות לאומיות. זה לא נפתח בינתיים, אז זאת שתי דקות. אוקיי, אני אדבר בינתיים, זה לא משנה. ברגע שזה יפתח, אם לא, אתם תראו את זה בחוברת בעמוד 43, מה שמאוד חשוב, גם להיערך לעניין של השוואה.
בשנה שעברה לא שאלו על השוואה למשל בין שתי תנועות לאומיות, אלא רק ביקשו למשל גורמים מעכבים או גורמים מסייעים לשתי תנועות לאומיות, ואז הרבה מורים נורא נבהלו ואמרו, לימדנו רק על תנועה אחת. אז כבר זו ההזדמנות להגיד שרצוי מאוד להיצמד לתוכנית הלימודים, ושאף אחד מאיתנו לא יחליט על נושא כזה שהוא פחות חשוב או יותר חשוב, לא לנחש ולא להתביית על שמועות, כדי שלא נופתע, ניצמד לתוכנית ונשתדל ללמד את התוכנית כמות שהיא, ולא נחליט מה נושא מרכזי יותר ומה נושא מרכזי פחות, כי השאלות על פי מבחן הולם ותקף נשאלות על כל נושא, על פי מיקוד הלמידה שיגיע לקראת פסח. זה הזמן להזכיר שלכולם חייב להיות מיקוד הלמידה. כרגע יש לנו את המיקוד הראשוני שהוא עדיין לפני ההורדות, אתם צריכים ללמד על פיו. אם למישהו אין את המיקוד, או שתהיו בקשר עם הרכזים בבתי ספר, או תשלחו לי, אני אשלח לכם בשמחה וברצון את תוכנית הלימודים. אוקיי? בכל אופן, אם קסניה לא הצליחה למצוא את ההשוואה, זה ממש לא נורא. אני שוב חוזרת ואומרת, השוואה, אנחנו בוחרים בשלושה קריטריונים, קרוב לוודאי שבחלק א', ייתכן מאוד שבשלב הראשון כן ייתנו את הקריטריונים לתלמידים והם רק יצטרכו להשוות למשל בשני גורמים. אוקיי? טוב, רק שנייה בבקשה. לא, זה לא זה, קסניה. מה קרה? קסניה? זו תוכנית כן. הלימודים שאתם לא רואים זה? אם אתם רואים. זה... עמוד לא, על... זה על... לא על... זה, זה, זה היה... לא, בחוברת הדיאלוג המתמיד, בחוברת לא בתוכנית הלימודים, אלא בדיאלוג המתמיד. לא נורא, קסניה, ממש לא נורא. אני כבר מציתי את זה, אפשר לחזור למצגת. אוקיי, בסדר. אוקיי? אז אוקיי, בסדר, לא נורא. אז אני רק רוצה לחזור. אז דיברנו על מילות הוראה, ולאחר מכן אנחנו דיברנו על מקור היסטורי, דיברנו על מילות הוראה, על פיצוח שאלות, והדבר הבא שאנחנו צריכים לדבר עליו זה על ארגון החומר בטבלאות. קסניה? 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 כן, חווה, אני שומעת אותך. קסניה, אני לא רואה בכלל כרגע כלום, אני רק רואה את המצגת שלי, אני לא רואה את המסך עם ה... או, הנה, עכשיו כן. עכשיו אני כן צריכה את חוברת הדיאלוג המתמיד, אוקיי? בעמוד, אני צריכה אותו, מה שהראיתי לך בבוקר, אצלי זה עמוד 39, בואי נראה. רק שנייה, כן, אצלי זה מתחיל בעמוד 39. הנושא הוא הסבר רב גורמים, גורמים לתמיכת התנועה הלאומית באירופה. זה... אוקיי, עד שהיא תעלה. זה מסמך שפתחתי מקודם? כן? לא, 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 זה לא, זה החוברות שאנחנו הוצאנו, הדיאלוג המתמיד, זה החוברת שאנחנו נותנים למורה. שלקחתם מיעקב. בסדר. בכל אופן, עד שקסניה תעלה, אני אסביר. יש לנו בהיסטוריה מה שנקרא תופעות שהן בעצם מתבססות על כמה וכמה גורמים. בהיסטוריה שום דבר לא קורה בגלל גורם אחד. ולכן התלמידים צריכים לדעת שאירוע תופעה או תהליך בהיסטוריה הם תוצאה של כמה גורמים, ועליהם לדעת למצוא קשרים בין הגורמים השונים ולפתח את היכולת לזהות את הגורם בעל ההשפעה הרבה יותר ולנמק אותו. זה בדיוק השאלה שהרבה פעמים אנחנו רואים בהיסטוריה, למשל במבחני בגרות, הצג שלושה גורמים להתעוררות התנועות הלאומיות באירופה, והסבר במה כל אחד מהגורמים שהצגת
סייע להתפתחות התנועות הלאומיות, או ציין והסבר. בסדר? אז במובן הזה אנחנו יכולים בהחלט לארגן להם את החומר בטבלאות. הרבה פעמים זה עוזר מאוד. בעצם המיומנות ההיסטורית היא אחד הדברים. לא, זה לא זה, קסניה. רק שנייה. המיומנות ההיסטורית, בסדר, לא נורא, אני ממשיכה לדבר, זה בסדר. המיומנות שלנו היא בעצם, מה? לא, לא. זו הטבלה שדיברנו עליה. בואי נראה. כן, זהו. כן, כן. אתם רואים את זה? אוקיי, רק אני... את רואה את זה טוב? בסדר. אם הם רואים ש... מי שלא רואה... אני רואה חלקית, אבל לי זה לא משנה, אני... כן, אני רק רוצה להגיד... חשוב שהם יראו, כי לי זה לא משנה. אז מי שרואה באופן חלקי, יש בצדדים אפשר לגלגל את זה, יש סרגלי גלגול בצדדים, בעזרתם אפשר להזיז את המסמך ולראות את החלקים שלא רואים כרגע. אוקיי, אז המסמך הזה נמצא בחוברת שאתם תקבלו, אל תדאגו, בסדר? מצד אחד אני מציגה את... הגורמים, למשל אני לוקחת את רעיונות השכלה, אני כותבת בקצרה, כמובן שבטבלה הזאת יש המון המון רעיונות, התלמיד לא צריך את הכל, לא להיבעל, מספיק שהוא יסביר שניים מרעיונות ההשכלה, למשל כל אדם יכול להתבסס על תבונתו, אדם כזה הוא בן חורין, וכל דבר יתקיים רק אם הוא עומד במבחן התבונה, מספיק שהם יגידו שני רעיונות כאלה, ואז הם יסבירו במה יהיה כל אחד מ... הגורמים הללו להתפתחות התנועה הלאומית, למשל רעיונות ההשכלה, ערערו על הסדר הישן שלפיו שלטו מלכים, מצולה או כנסייה, והיו להם זכויות יתר לעומת שאר התושבים. הם ניצלו את נתיניהם וראו בממלכה רכושם הפרטי. ואיך הרעיונות הללו עזרו? רעיונות ההשכלה חיזקו את כוחות השינוי והכשירו את הקרקע לצמיחת מנהיגות חדשה שהאמינה כי יש ליישם במדינה את רעיונות הנאורות והקדמה, וכך הלאה אני עוברת אחר כך לכיבושי נפוליון. מצד אחד אני מציינת מה זה היו כיבושי נפוליון, או אני מציגה, תלוי מה ישאלו אותי, ואחר כך אני צריכה להסביר איך כיבושי נפוליון סייעו להתפתחות הלאומיות. כן, מצד אחד הכיבוש הוא דיכוי, הוא הוביל למאבק עממי, העמים הנכבשים התלכדו בדרישה להשתחרר מהכובש הזר, ונאבקו להשגת החירות הלאומית שלהם, שתאפשר להם לבטא את ייחודם האתני הלאומי, ותאפשר להם לממש במדינתם העצמאית את רעיונות הקדמה והנאורות. מצד שני, הכיבושים האלה, בעצם נפוליאון מפיץ את רעיונות הקדמה של המהפכה הצרפתית, והעמים קולטים את רעיונות הקדמה והנאורות, ונאבקים, על הגשמת הזכויות הטבעיות והחירויות המגיעות להם, לכל בני הלאום, במדינתו העצמאית. זה מה שנקרא הצגה מצד אחד, ולהסביר במה כל גורם מסייע להתפתחות התופעה. אותו דבר, אנחנו שמנו לב למשל כשאנחנו מסבירים את הגורמים לתנועה הציונית, אוקיי? הרבה פעמים תלמידים יכולים להציג את הגורם, אבל הם לא יכולים לקשר אותו איך זה הוביל לתמיכת התנועה הלאומית. למשל, אם אני אדבר קודם, דיברנו על האכזבה מהאמנסיפציה. הרבה יהודים התאכזבו מהאמנסיפציה, אבל לא הגיעו לפתרון של הלאומיות, אלא פשוט מאוד לקחו את המשפחה והיגרו אל מעבר לאוקיינוס, שזה היה אחד מן הפתרונות של היהודים, ההגירה לארצות הברית או למדינות דרום אמריקה. כן, אז יש כאלה שהצטרפו לתנועות הבונד. כלומר, תלמיד צריך לקשר בין הבעיה לבין התפתחות התהליך עליו הוא נשאל. בסדר? וזה לגבי ארגון המידע בטבלאות. רק שנייה אחת, קסניה, את יכולה, זה בסדר, אפשר להוריד את זה. אוקיי. אוקיי, עכשיו אם למישהו יש עד כאן שאלות, אני אשמח לענות. יש שאלות? מי שיש שאלות יכול להצביע.
איילת, אז תלחיצי למקש המיקרופון ותדברי. יעל בעצם הצביע קודם. יעל רוזן, תלחיצי על המקש של המיקרופון למטה ותדברי. כרגע המיקרופון שלך לא לחוץ. יכולה להחזיר אותי למצגת? חווה, את רואה את המצגת כרגע? חווה, אני לא שומעת את השאלות. אני שומעת אותך, אבל אני לא שומעת את השאלות. את יכולה לבקש מהם שיש? יעל רוזן. כן. אוקיי, למשל, יעל... זיווה, אני רואה שהיא לא יכולה לדבר. אז הילד בן חמו, אם את רוצה לשאול משהו, תלחיצי בבקשה למקש של המיקרופון שנמצא בפינה תחתית שמאלית, ותדברי. פני, אני מתנצלת עוד פעם, לחצתי לא טוב. תחברי לי את המצגת, כן. בבקשה. אני עושה אימונים. בבקשה, איילת. אני לא שומעת, אז אולי שיכתבו את השאלה. קסניה? כן. יש מישהו שרוצה לשאול? הצביעו כמה אנשים, אבל משום מה אני לא שמעת אותם מדברים. מישהו שרוצה לדבר, אני שוב פעם מזכירה, צריך ללחוץ על המקש של בחלון של אודיו. תלחצו קודם על המקש של המיקרופון. חווה, תגידי לי איפה לעצור. אני צריכה את העמוד האחרון של המצגת. האחרון, העמוד האחרון. אוקיי. האחרון, האחרון. רגע. זהו. עוד אחד קדימה, זהו. אז כנראה שאין שאלות. אין שאלות. אוקיי, תודה רבה לכל המשתתפים. אני שוב חוזרת ואומרת, אתם מוזמנים בשמחה לכתוב אליי למייל שלי בשאלות דיסציפלינה של התוכן. המייל זה, את יכולה לרשום להם את זה? אפשר? חווה, C-H-A-V-A, שטרוד, אני ארשום את זה כאן. הנה, המייל שלי. חווה שטרודל מפה נקודה אורט נקודה אורג נקודה איי-אל. בסדר? תראו את המייל שלי פה בתיבת צ'אט. אוקיי? המייל שלי כאן, אז תעתיקו לכם אותו, אתם בשמחה אני אענה לכם על כל דבר. אוקיי? רק תרשמו למעלה כותרת ליבם או דיאלוג מתמיד שנדע מאיפה זה הגיע. יש למישהו שאלה? אין? אוקיי, אז תודה רבה. ש... ובהצלחה. ש? רק שנייה, רק שנייה. אני רוצה להגיד ש... זיווה.
אני רוצה לבקש מכולם לענות על משוב לא ארוך, שכרגע אני אפתח לכם במחשב. רק שנייה, אני מעלה את המשוב. אל תעזבו את החדר, כי הנוכחות שלכם, אנחנו נדע דרך המחשוב. האם נפתח לכם במחשב, תצביעו בבקשה למי שנפתח, המשוב נפתח במחשב ומצליח להכניס לי שם שם. צריך למלות את זה בעברית או באנגלית, שזה לא משנה? בעברית, בעברית, כן. ובסוף של המשוב צריך ללחוץ על סאבמיט למעלה. יש סדר ריק גם בסוף של המשוב, שם אפשר להשאיר את המייל, מי שרוצה לקבל למייל את החוברת. האם למישהו יש בעיה עם מילוי של המשוב? הוא לא נפתח? אז אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט לגבי זה. לתמיכה, לסופורט. ממלאים משוב, פשוט מכניסים את מידע לשדות ובסוף עושים סאבמיט ונשלח עלינו אוטומטית. שומעים אותי? כן. כן, שומעים. יש לי שאלה. בסוף המשוב יש עוד מין קובייה כזו, צריך לרשום בה משהו או אפשר לשלוח בלי זה? אחרי הציינים נקודה אחת שעמדת במפגש. זה ציין נקודה אחת שלמדת במפגש, כן. בתוך השדה הזה צריך להכניס טקסט. לא, נכון. אחרי זה יש עוד מין קובייה לבנה ריקה. מלבן. זה להשאיר ריק? כן, זה אני כרגע הכנסתי באופן מיותר למי שרוצה להשאיר מייל כדי שיש לי פה עליו את החפרות. אז אפשר להשאיר. אוקיי, תודה. תודה. בבקשה. שלחתי את זה, בסדר? או ש... שנייה, אני אסתכל. איך קוראים לך?
בת אל סאסי. כן, כן, אני רואה את המשוב שלך. יופי, תודה רבה. תודה לך. קסניה? כן. את עוד זקוקה לי? לא. ואת לי? אני רק רוצה להודות לך. תודה אחת גדולה על כל הסיוע, ניפגש מחר. בסדר? תודה לך. כן, תודה רבה. להתראות. תודה לכל המשתתפים. תודה לכולם. להתראות. ביי. אפשר להתנתק, נכון? מי שעשה את המשוב יכול להתנתק? כן. מה? כן? כן. שומעת, לילך, הם משום מה לא יכולים למלא את המשוב בעברית. איך זה יכול להיות?